שלום חברים, כאן תומר מבטא. ביקשתי ממני סיבוב בשכונת פריסטריה המדהימה, והנה אני כאן, באתי לצלם, להראות לכם הכל. בואו איתי לסיבוב בשכונה ונלך לראות את הבניין. טוב, אז קודם כל ברמת השכונה עצמה, לפי התחושה שלי, מאוד מאוד שקט פה. אנחנו מדברים על מקום לא צפוף, 2-3 קומות בבניינים, המון צמחייה, עצי פרי ברחובות. האוכלוסייה 100% יוונית, זאת אומרת לא נתקלתי פה, אני מסתובב פה כבר שעה, לא נתקלתי בבן אדם אחד שהוא לא יווני, זאת אומרת לא תראו פה מהגרים, לא תראו פה תיירים, נטו מקומיים. ברמת הביטחון האישי מאוד מאוד נעים, מרגישים מאוד בטוחים, מקום מאוד family oriented וסופר נעים. מעולה, אז אתם יכולים לראות פה גם מאחוריי, יש פה המון פרויקטים של בנייה חדשה, בסדר? אוכלוסייה מקומית שרוכשת בתים, שמעוניינת לגור בסטנדרט גבוה יותר, במרחק של 10 דקות, רבע שעה נסיעה ברכב מהמרכז. תכף יש פה מטרו, אנחנו נראה אותו, מרחק של 800 מטר בלבד מהנכס שמיד נראה. אז הגענו לרחוב תסלוניקיס, הרחוב של הפרויקט, פרויקט תסלוניקיס 5, פרויקט פריסטרי. פה לפנינו אפשר לראות בעצם את השלד של הפרויקט. אנחנו מדברים על בניין של 11 דירות, 2 דירות בקומת הגרדן שמקבלות גינה, 3 דירות בקומת האפר גראונד, וכן הלאה בקומה ראשונה ושנייה. למעלה בגג, גג דיירים משותף, מתקני כושר, מטבחון, פינות ישיבה, וכמובן נוף לאקרופוליס. בעצם זה הפרויקט, מתחיל במרץ הקרוב. אז אנחנו יוצאים עכשיו מהבניין לכיוון תחנת המטרו של פריסטרי, הקו האדום כ-800 מטר, 8-9 דקות הליכה. משם אפשר להגיע תוך 12-10 דקות למרכז העיר. בואו נצא. אז הנה ממש פה מאחוריי, בנייה חדשה. כמובן זה לא בניין שלנו, 2 דקות מהנכס. בדיוק אפשר עוד לראות ממש התחיל לכלוס, הוא עוד ממש בשלבים אחרונים, בגמרים. השכונה הזאת סופר מתפתחת, מאוד נעים פה, המון צמחייה, רק אוכלוסייה יוונית, פשוט מדהים. אז הנה, הגענו לתחנת המטרו, אנחנו יורדים עכשיו ממש פה למרכז, אתם יכולים לראות את העומס, כ-700,000 איש ביום משתמשים במערכת המטרו הזאת. בואו ניכנס פנימה, נראה איך זה נראה. אז מכאן אני הולך לעלות על המטרו ולנסוע למרכז העיר, 12 דקות בלבד דרך הקו האדום, תחנה סופר עמוסה ופופולרית, זאת התחנה האחרונה של הקו האדום. מאחוריי אתם יכולים לראות את הקהל המקומי שגר כאן באזור ומשתמש במטרו כדי להגיע לרחבי העיר, למקומות העבודה השונים. ניפגש בסרטון הבא.